בתיה. מרים, שמה את השיר הזה, כי רק זה מה שידעתי. הייתם יכולים להזהיר שבדובדבן יש גרים. מה, בלעת אותו? לא, אני קראתי אותו, אבל הוא מריר. מה זה, שבר אותו בתוך הפה? כן. מה זאת אומרת, לא יודע שבדובדבן יש זה? לא. הוא דימה את זה, יאו, הזמן הזה. כמו תות, אוכלים. זה מה שעושים בערב פסח. רוקדים! אחרי זה שעולה על היוטיוב, הלו. כולם אוכלים דובדבנים עכשיו. אביחי, תקפוץ לדפק. אתה גם את זה. זה מכנס. מכנס? מה? נו, בואו, נו, השחורות הזאת כמו של הדופן. אוקיי, קרא לי. מה, קראת אותה? לא קראתי את זה. מה, עשית לי פה אדום?